משפחה גדולה, שלום ידוב, כאן הבן של אהוד ידי מחדש את השיר. אנחנו עם נעמי שמר, אמרנו אותו יום הולדת, והנה גם היא, בתוכנית האחרונה שצולמה שנתיים לפני מותה, היא שרה שיר חדש, המעיל. בלתי רגיל הוא עוטף את הכתף והוא מסביר את הגיל מעין בלתי רגיל הוא מחמם בחורף ומצלם בקיץ לפעמים הוא אורל, לפעמים הוא בל והצעים שלו הם קשת בענן מעין שחבל על הזמן החברים שלי עשו לי מעיל, מעיל של יוסף ולמרבה ההפתעה והגיל הוא גם יודע להופף כלומר לאור בקופה מעיל הכל יראה אחרת בקופה מעיל זאת ארץ נהדרת והצרות נמוגות כעשן מעיל שחבל על הזמן הכל טלאים טלאים בקופה מעיל הכל שיחת טלאים חלקות שדה בגן ונחל וערוץ נקי נקי לפנים יפה יפה בחוץ החברים שלי עשו לי מעיל מעיל כמו של יוסף ולמרבה ההפתעה והגיל הוא גם יודע להופף כלומר לאור רואים רחוק רחוק ואין לו כאן אדום ולא סגול ולא ירוק מלאוף המעיל מה טוב ומה נעים כל הגבולות אפשריים אוהבים, הם מתגעגעים, נעמי שמר ואהוד מנור, שניהם אותו יום הולדת, ייבדל לחיים טובים וארוכים עוד יוצר חשוב בזמר הישראלי, בתרבות הישראלית שגם חוגג באותו יום איתם יום הולדת, דן אלמגור ועכשיו דני, אנחנו כל כך התגעגענו לאות הזה. גם אני אליך. הלכת לך לחוץ.